תלמידיי היקרים, עומדת אני כאן נרגשת מהמפגש שנערך לאחר 30 שנה שלימדתי אתכם. אני זוכרת כל אחד ואחד מכם בגיל 10-12, כל כך בגרתם ואני בגרתי יחד איתכם. זוכרת אני כיצד נהגנו מדי שבוע לצאת לשדה שמסביב בית הילד, לראות נבטים, להכיר פרחים, להישייכם למשפחות, לצפות בציפורים, להכיר את החי בשלולית, להכיר עצים עומדים בשלכת, ולהרים אבנים כדי לראות את החי מתחת לאבן. אהבתם טבע, אך כששאלו אתכם מהו המקצוע האהוב עליכם, עניתם תנ"ך. רציתי לספר לכם שיש לנו 5 ילדים, 13 נכדים ו13 נינים. משפחתנו מונה 43 נפש. אני נוהגת לומר שאנחנו משפחה אשכנזייה ברוכת ילדים. שאול בעלי נפטר לפני 1.5 שנה. חיינו יחד 61 שנות נישואים יפים, חיי זוגיות לדוגמה לילדינו ולבאים אחריהם. לפני פסח חגגו לי יום הולדת 85 שנה. לפני 3 שנים היינו במרוקו, היה זה טיול מרתק. לפני חודש טיילתי בתוניסיה, היה זה טיול מעניין. באוקטובר אני מתכוננת לנסוע למלטה. אינני יושבת בחיבוק ידיים. אני רוקדת בחוג לריקודי עם. אני משחקת 2 פעמים בשבוע ברידג' תחרותי. יש לי 9 גביעים. ואני לומדת יום בשבוע. לגבי הפעילות הציונית שלנו, בשנת 1954 יצאנו עם 3 ילדינו הקטנים לחרובית. היה זה מחנה צריפים ליד כפר מנחם, שם קלטנו את העלייה ההמונית שהגיעה מצפון אפריקה. שאול היה מנהל המחנה ואני הייתי מנהלת בית הספר. הייתה זו עבודת קודש לשמה. לימדנו את העולים עברית, שירים ישראלים, ריקודי עם ואימונים בנשק. עיקר עבודתנו התרכזה ביצירת גרעיני התיישבות לאזור לכיש שהיה פרוץ לכיוון חברון. בשנת 1972-73 נשלחנו מטעם הסוכנות למשך 2 לארגנטינה להעלות סטודנטים ומשפחות יהודיות לארץ. בשנת 1985 קיבלתי תואר BA מידי שר החינוך מר יצחק נבון. בשנת 1945, לפני קום המדינה, שאול הטביע 2 ספינות בריטיות בנמל חיפה, אשר תפסו ספינות מעפילים. הייתה זו פעולת יחיד, פעולת החבלה הראשונה בפלים. הבריטים כתבו בארכיון שלהם שבפעולה זו השתתפו 10 אנשים. למחרת הפעולה כל הארץ געשה. בעיתונים כתבו, יש לנו קומנדו ימי. על פעולה זו שאול היה מועמד לקבל גיבור ישראל. אולם רק לאחר 60 שנה, בגלל סיבות מסוימות, הוא קיבל תעודת הוקרה מידי צ'יינין, מפקד חיל הים, ובה כתוב: ביצע פעולת חבלה ב2 ספינות משמר בריטיות, בפעולת קומנדו חשאית זו טובעו 2 ספינות. על גבורה עילאית, נוכח פני האויב, תוך חירוף נפש, מוענקת לו תעודת הוקרה זו. היה זה מעמד מכובד ומרגש למשפחתנו. הבאתי אלבום קטן, בו תראו תמונות מימי נעורינו ובגרותנו. הנני מזמינה כל אחד מכם לבקרני במינה וילה
במיני וילה שיש לי בדיור מוגן בנווה אפרים. תודות תודות חמות למארגנים, תבורכו על היוזמה הנהדרת.